אוסקר הוא בדרך כלל פרס שניתן לאנשי תעשיית הקולנוע, אבל בתחילת השבוע חילקה התאחדות התעשיינים את הפרס היוקרתי דווקא למיזמים בתחום הבנייה והתשתיות. בין הזוכים בקטגוריות השונות אפשר למצוא מבנים רבים באזור המרכז. אייל רבי ספרן ביקר בבניין ברמת גן שזכה בפרס בזכות מתיחת הפנים המרשימה שעבר. הנה. אברהם ואולגה זינו חיים ברחוב קריניצי שברמת גן כבר 37 שנים. ועד לפני שנתיים וחצי לא חלמו שהבניין שבו הם חיים ראוי לציון או יפה במיוחד. הם בטח לא חשבו שהוא יזכה ביום מן הימים באוסקר. כל מי שאומר, אז אומר, באמת יש לכם בית חדש ויפה. אנחנו נהנים הכי הרבה מהמעלים. בני הזוג יותר משמחים שבמסגרת השיפוץ בתמ"א 38, לא רק שהבניין עמיד הרבה יותר מפני רעידות אדמה, גם ערך הדירות עלה. שלוש שנים המחירים היו אחרת. בטח שזה מקפיץ. עברנו הרבה מאוד דברים בשביל ליצור ולהגיע למצב שאנחנו מסיימים את הבניין הזה. ובסוף, שאתה רואה את הפרויקט כולו גמור ומוכן, ואתה מקבל הערכה מצד קולגות שלך ואנשים מקצועיים, זה מאוד משמח, מאוד מפרגן. את הפרס ליזמים שמאחורי עיצוב ושיפוץ הבניין העניקה התאחדות הבונים והקבלנים, או בשמה החדש התאחדות בוני הארץ. הדבר הבסיסי הוא באמת החיזוק של המבנה, ובנוסף אליו, הדיירים נהנים, ופה ניתן היה לראות בפרויקט שלי שזכה, ברמת גן, נהנו משיפור הבניין, משיפור החזות שלו, מהרחבתו ותוספת הבנייה שנמצאת מעלו. ואיך מרגישים תושבים שזוכים אחרי כל כך הרבה שנים באוסקר? בדירה אנחנו מרגישים אותו דבר כמו שהרגשנו לפני זה.